שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוגי התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-29 בדצמבר 2018 ל-5 בינואר 2019, שנה טובה כולם לכל החוגגים, שתתחיל לנו באמת שנה נהדרת, שנה של סיפוק ואומץ ועשייה של החלטות נכונות וטובות, אמן ואמן. יש לנו משדר מעניין היום. Uh, אנחנו נדבר גם על השבוע הקרוב וגם קצת על שנת 2019 ואיך להתנהל איתה באופן כללי. Uh, כמה מילים, אבל כמה מילים ככה יותר חשובות. Uh, וגם יש אפליקציה חדשה שהיא ממש, אני חושב, בת חודש, משהו כזה, שאני חייב לשתף אתכם בה, כי היא הולכת והופכת למשהו ממש ממש כיפי ונהדר. זאת אפליקציה אה, חינמית, יש לכם את הלינקים כאן מתחת, גם לאנדרואיד וגם לאפל, אה, והיא פשוט הפכה מהר מאוד לאיזשהו כלי שואב לאסטרולוגיה, למיסטיקה, לטארות. העיקר שלה זה הורוסקופים ואסטרולוגיה, אבל יש שם גם טארות ויש שם עוד כל מיני דברים שקשורים לרוחניות ומיסטיקה, מאוד מאוד מעניין. בואו אני אראה לכם וידאו. טוב, אז אני נכנס לאפליקציה Daily Horoscope, לוחץ עליה, כבר מקוייל כמזל שור ולכן, לאחר בטח שזה יראה לי פרסומת, בוודאי, זה יכניס אותי לדף שלי כמזל שור, בדף הזה קודם כל אני יכול לראות את המידע על היום. יש לי גם את האיכויות הכלליות, גם את האהבה, כסף, בריאות וקריירה. יש לי את הטאות של היום, אני כבר בחרתי אותם אה, אה, מוקדם יותר, אבל בעיקרון אתה עובר תהליך של בחירה של הקלפים. ואז אתה יכול אפילו ללחוץ על הקלפים, וזה ייתן לך אינטרפטציה שלהם. יש אה, רמז של היום. אה, את מי הכי כדאי להכיר מבחינה של חבר, מבחינה של אהבה ומבחינה של קריירה או עם מי לשהות, עם מי הכי טוב לנו לשהות במובנים האלה. אז היום דווקא טוב לי להיות עם מזל קשת בתור חברים. מבחינת אהבה דווקא טוב לי בתולות. מבחינת קריירה טוב לי להיות עם בני מזל מאזניים. חמוד, חמוד. יש קצת מאמרים. דברים סופר מעניינים ומאוד מאוד חמודים, ואז יש לי גם איזושהי אפשרות לבדוק על ינואר, על 2019 באופן כללי, ולא רק על היום, אלא גם על מחר, עם טיפים למחר, שבוע קרוב, החודש והשנה. ואני יכול ללחוץ פה על כפתור דיסקאבר ולהגיע להמון מאמרים בכל מיני נושאים, ולא רק מאמרים, גם ממים ותמונות על אסטרולוגיה, מכל מיני מקומות שפשוט נאספים מהאינטרנט והם למקום אחד, שזה ממש ממש כיף, וכנ"ל גם וידאוים של אסטרולוגים ואסטרולוגיות מסביב לעולם. תבינו כמה מידע בכף ידכם, זה פשוט מ له, והקהילה הזאת תמשיך ותגדל, וככל שהיא תמשיך ותגדל, יהיו פה גם מאמרים וגם וידאוים וגם אה, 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 מידע שיהיה מאוד מאוד עדכני. יש פה על אהבה, על אישיות, על אה, החיים ודברים מצחיקים באופן אה, אה, כללי, על דברים שקשורים ללימוד יותר של אסטרולוגיה, ויש גם כפתור פיצ'רד פה, ש... אה, אפשר ללחוץ למשל על uh, מי טוב לי, טוב, זה אני עוד לא מכיר, אבל אני רואה שאפשר לעשות פה מאצ'ז בין uh, בין כל מיני מזלות. <laughs> אז יופי, אז למשל אני פוגש מישהי שאני רוצה לבדוק איך המזל שלי מסתדר איתה, אז באופן מאוד כללי ויותר עיתולים מהכל אפשר לבדוק את הדברים האלה פה, וגם יהיה פה גם אה, אה, אסטרולוגיה סינית בקרוב, ממש מקסים. אז אה, זו האפליקציה תבדקו אותה, היא בהחלט מצוינת והולכת להיות אפילו טובה יותר, היא חינמית ויש לכם לינק מתחת לוידאו, תהנו, תגידו לי גם מה אתם חושבים. אז באמת אה, צ'יטה מובייל, אחת מהחברות הגדולות באסיה אה, ויש להם... אה, חטיבה ענקית של artificial intelligence של בינה מנאכותית ושל מחקר ומידע ורק חברות מאוד גדולות יכולות להרשות לעצמם בכלל להתעסק בזה והם עושים רובוטים. הם עושים רובוטים, אני לא מדבר איתכם סתם רובוטים, רובוטים שמקבלים את פניכם כשאתם מגיעים למשרד ממשלתי או לקבלה של מלון. רובוטים שמסתובבים במלון או במשרד הממשלתי או בחברה ומחלקים את הסנדוויצ'ים או את השתייה, כל מיני מכונות אוטומטיות למיניהם, כולל אה, אה, הפעלה קולית בבית וכל מיני כאלה, ומתרגם, יש להם את תרגם כזה אוטומטי אוניברסלי, שאתה מדבר בשפה אחת ואז הוא אומר את זה בשפה של הבן אדם, כמו שהיה בסרטים של המדע בדיוני, פעם, משהו מגניב לחלוטין, וגם רובוט לילדים. שהוא מלמד ילדים, שפות, חשבון, כל מיני כאלה. אז במקום המורה בכיתה יש לנו רובוט ייעודי, שהוא המחנך. שזה גם רעיון שהוא עתידני ומטורף ומגניב. זה שחברה כזאת באמת שמה אה, את עצמה במקום של אסטרולוגיה, אומר הרבה דברים על אסטרולוגיה, וכבר אפשר למצוא שם את כל הערוצי מדיה החברתית שנשמחים פנימה, והוידאואים, והתמונות, וההרוסקופים וכל הזה, וזה רק הולך לגדול. הוספתי לכם ממש כאן מתחת לסרטון לינקים ספציפיים גם לאנדרואיד, גם לאפל, להורדה לא של האפליקציה הזאת, אז תנסו את זה, תורידו, אתם מוזמנים גם לשתף את הלינקים ששמתי כאן ולהפיץ אותם ולהמליץ לחברים וחברות, כי זה הולך להיות קהילה מאוד מעניינת. אוקיי, okay, אז איזה מין שבוע יהיה לנו היום ואיזה מין פתיחה לשנה תהיה לנו? אז קודם כל, אנחנו עדיין בתקופה... שאנחנו חייבים לקחת אחריות, שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להיות ילדותיים, שאנחנו מצד שני לא יכולים להיות גם שופטים אכזריים וקרים מדי של עצמנו ושל אנשים אחרים בחיינו. אבל כל הסטורניות הזאת, כל השבתאיות בשמיים, כל הגדאיות בשמיים, כל הכוכבים עכשיו בגדי, בגדי נשלט על ידי שבתאי. אז כל האנרגיה הזאת, אנרגיה רצינית, לפעמים רצינית מדי. היא יכולה לדכדך אותנו קצת, היא יכולה לדכא אותנו קצת, היא יכולה לעשות לנו כאבי גב או כאבי שיניים, היא יכולה לעשות לנו עניינים עם גורמי סמכות, עם אבא, אימא, בעיקר אבות וילדים, אבל אה, בכלל גורמי סמכות ובוסים וכאלה, צריך לשים לב למערכות יחסים השבוע עם גורמי סמכות בחיים שלנו, כי יכול להיוולד שם משהו חדש שהוא חיובי, אבל באותה מידה יכול גם להיות משהו שיהיה מאתגר. שאי אפשר להימנע ממנו, שלא חייבים להתעמת איתו, שזה לא מחויב המציאות, שאנחנו, שדווקא השפיטה וצרות הדרך או קישיון העורף גורמים לנו להתעמת עם זה למרות שאנחנו לא חייבות בכלל. אז קצת כלילות היא מאוד טובה השבוע יש לנו גם אספקטים יפיטריאנים בשבוע הזה, בשמיים, הירח ויופיטר נצמדים. ויש לנו עוד אספקט בשמיים שקורה השבוע, שבאמת קורה לנו לצאת מדרכנו המוכרות, ולנווט את החיים בדרך חדשה, והרפתקנית אה, יותר, מתקדמת יותר, משודרגת, מהירה יותר, כלילה יותר, הגיונית יותר. אה, אוראנוס, שאחראי על תקשורת מתקדמת, תקשורת מהירה, הוא האוקטבה הקבועה של מרקורי ושניהם עומדים במשולש אחד לשני בשמיים השבוע. זה זמן שקורא לנו לחשוב קצת שונה, לצאת מהקווים שלנו, לצאת מהקופסה, לאמץ דרכי חשיבה שהן הרבה יותר גמישות ומסוגלות לעשות התמרה והתקדמות קדימה, להקל מידע חדש. להבין שגם הדעות שלנו מתיישנות עם הזמן. ואנחנו צריכים לעדכן אותם. אז באמת לאפשר לעצמנו להיות מאוד גמישים מחשבתית, מאוד גמישים בצעדים שלנו השבוע, ולנסות דברים חדשים, ולעשות את זה עם תחושת אה, חגיגיות. אה, אז בואו נעד ככה לימים ונראה איך הכל ככה נשפך ליום יום. אז ה-29 לחודש, יום שבת, יום מאוד רגיש, מאדים, צמוד לחירון, זמן שאנחנו יכולים להבין את הכאב שהמעשים שלנו גורמים, או את הדברים שאנחנו צריכים לנקות מתוך הדפוסי העשייה שלנו, מתוך הדפוסי ההתנהגות שלנו. אנחנו יכולים גם לרפא דרך המעשים שלנו ביום הזה, אבל גם לפצוע, ולכן צריך להיות זהירים, במיוחד בין זכרים ונקבות. ולא להיות אובססיביים, לא להיות דרמטיים מדי, לא להיתקע בתוך הרגש, גם בלילה של בין שבת לראשון. ראשון השלושים לחודש הוא יום מצוין לתנועה מהירה לתקשורת, ל להיות בחברת אנשים, במיוחד החל מהצהריים, להיזהר מפליטות פה ביום הזה. יום שני ה-31 לחודש, יום שדווקא הסבלנות שלנו יכולה להיות קצרה מאוד, ויכול uh, להיות לנו קשה עם זה שהיום הזה לא מספיק צפוי מראש ולא מספיק מסודר, אבל הערב נראה הרבה יותר רגוע ונעים, uh, ולאפשר לעצמנו להיות גמישים ב-31 לחודש, יום שני. הראשון לינואר, שנת 2019, uh, שנה טובה. Uh, יום מצוין לעבודה, השנה הזאת מתחילה עם כל כך הרבה אנרגיה, עם כל כך הרבה אנרגיה שזה נותן לנו חתיכת פלפל בתחת וזה שהיא מתחילה כך אומר הרבה על השנה הזאת ותכף אנחנו נגיע לזה ונדבר על השנה אבל uh, uh, מאדים עובר לטלה המזל שבו הוא שולט על הבוקר, uh, מכניס הרבה מאוד אנרגיה זכרית לתוך הזמן הזה, לתוך התקופה הזאת ואיזשהו צורך להתקדם ולהפוך את התהליך של האינדיבידואליזציה שלנו, של האמת הפרטית שלנו, הזהות האישית שלנו, למשהו יותר חשוב, לאיזשהו דגל, לאיזשהו ראש חץ שאיתו אנחנו מתקדמים, שמראה לנו לאן אנחנו צריכים ללכת, שמוביל אותנו בחיים, וזה יום מצוין לעניינים של קריירה, לקחת דברים על הכתפיים, לקחת אחריות על הכתפיים. יהיה אפשר לא לעשות את זה לבד. אם אפשר לעשות את זה בצורה יותר נשית, יותר נקבית, כלומר, יותר עדינה, יותר רגישה, אה, יותר זורמת, כי זה יום אינטנסיבי בכל זאת. והשני לחודש, יום שיכול להיות מאוד מאוד נעים עם הירח צמוד לוונוס, אה, סליחה, זה הלילה שבין שלישי לרביעי שהירח צמוד לוונוס, כי בבוקר הוא כבר נצמד לשבתאי. כלומר, השמש נצמדת לשבתאי, סליחה. אז הלילה הזה של גם הראשון לחודש, יום שלישי, הוא גם יכול להיות מאוד מאוד נעים דווקא לאינטימיות ואהבה ומערכות יחסים וסיפוק. הבוקר של יום רביעי השני לחודש, הוא בוקר עם המון אחריות, הוא בוקר שיכול להיות עם המון שיפוט, אנחנו צריכים גם יותר להיזהר על עצמנו כששבתאי שמסמל את אדון הזמן ואדון הקרמה וסופים נצמד לשמש עם הקורח החיים והאנרגיה שלנו והאור שלנו על פני כדור הארץ. זה זמן שיותר אנשים עוזבים את הכדור. יותר חיים, שמש מגיעים לקיצם, שבתאי. ואנחנו כולנו צריכים להיות יותר בוגרים ואחראים, ולעבוד uh, על פי ניסיון העבר שלנו, על פי החוקים שאנחנו כבר למדנו שנכונים לנו. Uh, יום חמישי, השלישי לחודש, הירח צמוד ליופיטר בבוקר, זה יום שיכול לבוא לנו לא לעבוד בו, אלא רק ליהנות, ושאנחנו לא מבינים איך כאילו כל היום הזה נמרח, לא מצליחים להתרכז, אבל אחלה מצב רוח יכול להיות. Uh, הערב, ואחר צהריים ערב, טיפה יותר רגישים, הם טובים לעניינים של מוח ימני, פחות מוח שמאלי. ואם אתם במקום בלי הרבה אור, כלומר, בלי הרבה זיהום אור עירוני, אז תדעו לכם שלא יהיה כמעט ירח בלילה, גם של השלישי וגם של הרביעי, ויש מטר מטאורי מגניב שאתם יכולים ללכת לראות. דווקא השנה הוא צריך להיות ממש טוב, איזה 40 מטאורים בשעה, ואחרי חצות זה יהיה... זה יהיה הכי טוב לראות את זה. עכשיו, הרביעי לחודש, יום שישי, זה הזמן שמרקוי עומד במשולש לאורנוס במדויק. זה יום שיכול להיות מאוד מאוד כיפי ומאוד מאוד מהיר, ומאוד אמנותי, מאוד uh, רוחני, יום מצוין לטיולים. Uh, ובכלל, תרשו לעצמכם לעשות דברים שמעולם לא עשיתם. לקחת את עצמכם למקומות שטרם הייתם בהם בעבר, בכל הסוף שבוע הזה. רק בלילה שבין שישי לשבת, לשים לב למזג הרוח שלכם, לאגרסיביות, ללעומתיות, לעצבים, או לדרמה שלא צריכה להיות שם. גם מרקורי כוכב התקשורת שלנו עובר לשבתאי ביום... לגדי ב, ביום שבת החמישי לחודש, עושה את כולנו ליותר רציניים, יותר אחראיים, גם במילים שלנו, גם במעשים שלנו, גם במחשבות שלנו. הערב לקחת אותו בעדינות, יום שבת בערב החמישי לחודש, כי אנחנו יכולים להיות קצת יותר מדי רציניים ופולניים לטובתנו. ואנחנו מגיעים לירח חדש בשישי לחודש, שהוא גם ליקוי שמש חלקי, זה זמן של שינוי גדול. זה זמן של החתמה של דפוסים אנרגטיים למחזור הקרוב, זה זמן מצוין לעשות התכווננות, ותזכרו שכל הימים שמובילים לליקוי הזה ומובילים לירח החדש הזה, הם ימים של החתמה אנרגטית, ימים שהספוג שלכם, כל מה שהוא סופג, הוא פולט החוצה במחזור הירח החדש הזה, כיוון שהוא גם ליקוי, אז בכלל מדובר על שישה חודשים קדימה. אז שיהיה לנו... שבוע מצוין, מלא סיפוק. אני רוצה לומר שהקבוצות שלי אה, נפתחות בסוף השבוע ובשבוע הבא. אם אתם רוצים להצטרף גם לקבוצת אה, אה, ניתוחי מפות, שאנחנו מנתחים מפה כל פעם של מישהו או משהו אחר, או לקורס המתחילים, אה, פשוט לדבר איתי בטלפון הכי טוב. אז שיהיה לנו שבוע מצוין ושנה טובה. תודה רבה ולהתראות.